לאור, יש לך חולצה בשבילי? כן. שמור עליה. אתה בטוח שאתה לא רוצה לבוא? אמא שלי נורא תשמח. גם אחותי. תודה. פעם אחרת. זכור. ביי. ביי. גורי, פדיום. אנחנו יוצאים להרגוג. הכל להרגוג. נשמירה אישו יש, נדו ויספצה. צ'ובנטה, קפקסקי, הגיע זימון שלי לקצונה, בלט, ואנחנו יוצאים להרגוג. אתה תהיה קצין שלי, אתה? אפיצר! Почему? Степан Сгурак. Чё Сгурак? Слушай, ты не можешь войти, не гмары сыркут. Почему? Не можешь, всё. Чё тебе не нравится? Блядь. Чё? Снова мы Степан Сгурак? Ты достала уже. Чё делать, а? Вот, чтобы я тебя провёл, Дзюм. Чик-чак, и ты внутри. Азов, азов балаган, Глория. Ладно, идем. Идем в руководчили. Слушай, может, попробуем еще раз, а? Саня, если я одну еще минуту здесь останусь, здесь точно будет балаган. М? Идем. Джобники. Квартира генерала Блохина. Буду в Москве 13 ноября. Генерал Блохин? Рад сообщить вам о том, что ваш сын получил направление на офицерские курсы армии обороны Израиля. Я буду израильским офицером, папа. Я буду офицером. Кавалят Амфакет, Александр, Алекс, Саша, Шура Блохин. Кол махлака тавор лякшев, 2-3. Акшев. За лучшего бойца бригады Гулани всей израильской армии. За моего друга Глори Кэмпбелла! Лихаем! За дружбу! За дружбу! Но сейчас... Ты уже не можешь идти к Машакетаж, лепкот ла. Я мискен, я хайл будет. Я ли кесев. Ты уже не хайл будет. Ты кацин. Слушай, у тебя еще денег одолжить нет? Попытка не пытка. Ты думаешь, что один туда сумеешь пройти? Чё один? Ты же сказал, Лёба Каводжха. Иван, ты... Чё ты, Иван? Ты хочешь пойти со мной? Пойдём. Не-не-не-не-не. Азов, я пойду трэмпами. Надо смирить копорот на шмеле. Сколько тебе надо? Сколько хватит? Спасибо. Ладно. Ладно. Счастливо. Саша. Ну ладно, чё? נשק פוק לבדיקה.
לפרוק בלוחי. תודה. יפה, פרוק. הלאה, כולם שוחררים? לישון במקלחת. מלוכין, תשאר פה רגע. תצליף אותך. מלוכין, תביא את הנשק. קרה משהו, מפקד? בוא נקווה שלא. תשאר כאן, מלוכין. קמבל? скажем, что вы мне на море спёрли. ברוסית אמרתי לכם. למעלה מ-5,000 כדורים, 5.56 מילימטר. כ-200 שרשרות תחמושת 7.62 למקלע מסוג מג. 20 רימוני יד, אקדח FN בלגי, רובה M16 מקוצר שסמל בלוחין היה חתום עליו. בחיפוש שנעשה על ידי חוקרי מצ"ח נמצא אקדח ה-FN הבלגי הגנוב, מוחבא בין חפציו של סמל קמבל. M16 מקוצר אחר נמצא ברשותו של סמל בלוחין. כל שאר כלי הנשק והתחמושת שנגנבו מהנשקייה נעלמו כלא היו. הסמל בלוחין, האם מכרת את ה-M16 המקוצר שאתה היית חתום עליו? לא. אז איך הוא הגיע לידי החמאס? אני לא יודע. לא מכרנו נשק לחמאס, אנחנו חיילים. גנבו ממני את הנשק. פחדתי לספר. לקחנו נשק אחר מנשקייה. אנחנו לא מכרנו נשק. אנחנו לוחמים. על מה אתה מדבר? אני מדבר על ה-M16 המקוצר שסשה בלוחין היה חתום עליו, וששימש לרצח 5 אזרחים בפיגוע בחדרה. על זה אני מדבר. על מה אתה מדבר? הנשק של סשה גנבו. גנבו אותו, אומרים לך. כבוד בית הדין, התביעה לא ידעה את ההגנה בנוגע לפיגוע. אני מבקש שהחומר יועבר לידינו כדי שנוכל להתגונן בהתאם. Слышишь? Хватит плакать, а? Они еще решат, что мы в натуре виноваты. Мы выберемся из этого. המפקדים כאן בבסיס רצו אתכם לעצמם, אבל אני זכיתי בכבוד. אתם תהנו כאן הנאה גדולה, מילה של גלפרין. לפלוגה. סניה, בוא תסתובב רядом со мной вместе, понял? Этот мусор нас не сломает. Одна плуга, одна махлака, будешь время рядом со мной. אני רואה שלא הבנת כלום, בוגד מסריח. Ты кому сказал, בוגד? אתה חושב שפה זה בית מלון? קחו אותו לספה. Кавказы на том там. Я запомнил, сука! Джаблики! Грызьте!
אני בואי שיהיה סבור! הגיע אלינו משלוח של זבל מסוג שעוד לא הכרתי. בוגדים. אני מתנצל שאנחנו מערבבים חלאות כאלה עם אפסים כמותכם. בושה לצהל, זה מה שאתם. חבורה של נפלים. זבל. בלוחין! כן, אני מפקד הסמל! על רגל אחת, בלוחין. מה עשיתי, המפקד הסמל? אמרתי, תרים רגל. אתה בכלל צריך להגיד תודה שצהל מספיק נחמד אליך ונותן לך לבלות באחד ממתקני הכלי המשובחים שלו. כל צבא אחר בעולם כבר מזמן העמיף אותך לסיביר, שתחשוף שם סלעים ותאכל שלג. מבחינות זה שווה לך. בכלא אזרחי יש טלוויזיה, ויש חוגים, ויש תנאים פי אלף יותר טובים. אני חייל. אתה שפוט לארבע שנים. הצבא לא יכול להחזיק אותך בכלא לכל כך הרבה זמן. אני חייל. סשה, הצבא לא רוצה אותך יותר. לא הבנתי. טוב. אם אתה לא רוצה כלא אזרחי, אז... מה זאת אומרת, הצבא לא רוצה אותי יותר? אפשר להגיש ערעור. אתה רוצה להגיש ערעור? כן, אני רוצה להגיש ערעור. סבבה, בוא נגיש ערעור. תכתוב פה למה אתה לא רוצה להיות בכלא אזרחי, ותחתום פה. למרות שלפי דעתי כדאי לך לחשוב על זה שוב. כלא צבאי זה בסדר לתקופות קצרות, אבל זה לא מקום שהיית רוצה להיות בו ארבע שנים. מה המשפט חוזר? על זה אתה צריך לדבר עם העורך דין שלך. עורך דין? זה היה איזשהו ילד שהדביקו לנו יומיים לפני משפט. אני חושבת שיהיה לך יותר קל להשיג משפט חוזר בכלא אזרחי. מה, את לא מבינה? משפט שלי היה צבאי, ורק צבא יכול לתת לי משפט חוזר. סשה, תמלא בבקשה את הטפסים. תתלבש, גלורי. בשביל מה? אתה עוזב את הבודדים. מה, כבר? גל פרין אמר. תגיע לחברים שלך, מואל. תמסור להם משהו. חברים שלי שמעו מה היה. זה פגיעה. בשביל לציע פה כמה נתות נבולה? מסתדר. מסתדר? אני מסתדר לבד. גלורי, אל תעשה בלגן. סלח לי, את המיטה שלי. כן? אז תמצא מיטה אחרת. אני פה כבר שבוע. אתה רק הגעת, תמצא אתה מיטה אחרת. Нахрена ты вообще этого Гальперина пропинал? Чтоб знал. Чтобы все знали. Тебе не все равно, что говорит этот придурок? Если тебе все время говорят «бугет, бугет», в конце концов, ты сам в это поверишь.
27! 28! 29! נשים! 31! הופה, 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 בנות! 32! שמרו את הנגיעות האלה ללילה. 33! 34! קוסקס, תן לי 50 מההתחלה. חוט! זה איבא אותי, גלפן. עכשיו אותו דבר בעברית, קמבל? הפרובוס עשתה. תרים את הרגל גם אתה. כמו החברה שלך, תרים את הרגל. קוסקס, 50 מההתחלה. אחד! שתיים! שלוש! ארבע! מחלקה ד', משוחררים. קמבל, אתה נשאר. אותי הכלב שלי, קמבל. שער למטה, עכשיו! אני פחו לסיביה! בואיה! אל דבר איתי רוסית. אתה מלכלך את השפה. אל תדאג. יהיה לנו עוד הרבה זמן איכות ביחד. שפוט לארבע שנים. הצבא לא יכול להחזיק אותך בכלא לכל כך הרבה זמן. אותי לבד או אותי וסשה? את שניכם. מה סשה אמר? סשה ביקש ערעור. אז גם אני ערעור. אני חושבת שכדאי לך לחשוב על זה. גם אני ערעור. טוב. אם אתה לא רוצה כלא אזרחי, אז תכתוב פה למה אתה מערער ותחתום למטה. תביא לי כמו של סשה. בבקשה. Я тоже попросил его. Почему нам вместе не перейти в Келезахи? Можешь переходить, мы обязаны вместе. Помоги, помоги! Экабалат пакета митканом из Дарья Аворля Акшев, 2-3! Акшев! Кембель! מפקד הכלא פה, לא בכבוד שלך לעמוד דום? רק אתה עכשיו, קמבל. ג'ינג'י. לקבלת פקד המתקן המסדר יעבור להקשב. 2-3! הקשב!
מה נשפט את החייל? סירוב פקודה. 21 יום המפקד. המפקד! סליחה, המפקד! משפט שלנו היה צבאי, אנחנו חיילים. כלי שלנו צריך להיות צבאי. מי דיבר? אני המפקד. לוחם סשה בלוחין, דוד 12, גולני המפקד. היית צריך לחשוב על זה לפני שמכרתם נשק לחמאס. לא מכרתי נשק לחמאס, המפקד. הגשנו לך ערעור, המפקד. תגיד לי, חייל, זה נראה לך צורה ככה לפנות אליי באמצע המסדר? המפקד, כבר לפני חודש אנחנו ביקשנו איתך פגישה. הבקשה שלנו לא עוברת הלאה. קמבל, צפה פגיעה. לשחרור פקד המתקן, המסדר יעבור להקשב. 2, 3... הקשב! משפט שלנו היה צבאי! קוראים לי סשה בלוחין! לא, почему ты сказал, что я могу сам в келье захить? Ты хочешь в Израхи? Переходи в Израхи. Мне ты тут только все портишь. Я тебе все порчу. Посмотри, как ты мне без меня один день здесь поделаешься. Почему ты мой акшеф не отдал? А? Он нас теперь вообще перестанет замечать. А если бы я ему дал акшеф? Ты что думаешь, он согласился бы? Саша, не будь ребенка. Будь ребенком. Почему ты этого на нас внимания не обращал? תגיד, מה הבעיה שלך? סתום את הפה ותמשיך לעבוד. אבל הכל אחד נהיה לי פה בוס. שמו את הבורי האדמה האלה, יאללה, נו. יאללה, תמשיך. חבר'ה, מי בא למניין? יפה, מאיפה באת לי? מהשמיים. יפה. כדאי לכם, עוד מעט נכנסת שבת, נעשה קידוש, נשתה יין, נשתבח שמות. היי, ג'ינג'י, לאן אתם הולכים? בית כנסת, הוא מסורתי דתי. הג'ינג'י הוא גם, הוא מתחזק. חוק מתכלי. אסור למנוע מאף אחד, אפילו בכלא, להשתתף בתפילה. מי שרוצה להתפלל, חייבים לשחרר אותו. חוק זה חוק, אי אפשר לעשות מזה צחוק. יש יין, אמרת? יש יין, אין וודקה. לא צריך, יש כבר מניין. קוס קס. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון. תמשיכו לעבוד. надо валить. תלך, תברח. לורי, מה קורה? יא זבל, יא חמאסניק, יא בוגד. יא זמן שלך, זבל. חייב לגולני אתה. בואו, בואו נפרגע אותך, יא בוגד. למי אתה קורא בוגד? תברח! יא מת! פתח את הדלת.
רוצה לראות עורך דין שלי, אתם שומעים? מגיע לי עורך דין! אתה שונא שלך? מה במשפט חוזר שלי? רוצה לראות עורך דין שלי? שני פניקוי. Саша, не паникуй, мы здесь, мы их выебим. Саша, смотри на меня. Смотри на меня. Смотри на меня. Мы вместе, я с тобой здесь, и не бойся, мы отсюда выйдем, Саша. Пакет! Пакет, зелёба кого членят имели бы от океля, пакет! Галперин, я мангер! Пина! Галперин, тиках та хавера, мистаэль, שלך לטוב, галперин! Галперин! Пина! Каким-то бараном застрял. Ну, Саша, Майя. Это моя вина, хорошо? Моя вина. Я виноват, что ты здесь. Ты хочешь, чтобы я это сказал? Вот я это сказал. Я виноват. Что я могу еще сделать? А? Всегда ты все портишь. Саша! משהו בשבילך, גלורי. זאת פקודת שחרור שלך מצהל, אתה אזרח. תקרא מה שכתוב ותחתום, טוב? יבואו לקחת את זה ממך עוד מעט. בוקר טוב, סשה. קיבלנו משפט חוזר? לא, אני מצטערת, סשה. הערעור לא עבר, אבל השתחררתם מצהל. יותר טוב לכם ככה, תאמינו לי. בכלא האזרחי יהיו לכם תנאים הרבה יותר טובים. אנחנו חיילים. תוכלו גם לקדם את כל העניין הזה של המשפט חוזר. תוכלו אפילו להשיג עורך דין פרטי. פרטי? מאיפה יש לנו כסף לפרטי? תחתום ויבואו לקחת את זה, טוב? סשה. В Израхе у нас будет телевизор, окей? Мы сумеем в одной камере жить. Будем вместе. Найдем частного урердина. Он нам устроит мишпат хузер. Так лучше, Саша, так лучше. Да ты знаешь, что со мной будет в келье Израхи? Ты-то по-любому спрашиваешься, Глория, а я? Там реальные зэки, не то, что тут. Знаешь, что они со мной сделают? Меня порвут, понимаешь? Порвут. Я с тобой. Да не нужна мне твоя защита, ты не понимаешь? Я не хочу в Израхи. Не хочешь в Израхи? Лады. Значит, не переходим. Мамашем шуалим утха. Саша, мое слово, если ты хочешь остаться тут, мы останемся тут. Мамаш. Ну, это Филик Шаримшка бы маткаль. Не бойся, я с тобой. Саша. Саша. Саш. כנס למיטה. מה? כנס למיטה ותתכסי מתחת לשמיכה. מה איתך?
מתחת לשמיכה! אתה חולה. אתה מבין מה אני אומר? אני חולה? בדיוק. אתה חולה, מחלה מדביקה מאוד. אני חולה. מחלה מדביקה מאוד. אני חולה. כן. מחלה מדביקה מאוד. המפקד המדק! המפקד המדק! המפקד המדק! מה קורה, קמבל? הוא חולה, המפקד. חום, פריחה, שלשול. אני אקרא לרופא. המפקד, תוציא אותי מפה. הוא ידביק אותי. המפקד. המפקד, אני חולה. אני כבר קורא לרופא, הוא יעביר אותו לבידוד אם צריך. עשה טוב, המפקד, בבקשה, תוציא אותי מפה, אני אהיה חולה. המפקד, אני חולה. בבקשה, המפקד, תעשה טובה, תוציא אותי מפה. המפקד צריך מזרון. תגיש ירור. המפקד צריך מזרון. תאמין לי, אתה לא מדק, אתה חיידק אתה. ספיש? אתה אירוני, אתה אולבליבש? אני בייסה שאתה לא זנאית ככי נשק פטריאל. הוא בטוגי דומית שאתה פרידטל. תפיר כדאי דאז' נסלדת, הוא בפרידפצ'ל שאתה ביזדוח. Глупости не говори, Саша. Ты ж не поверил, он бы предпочел, чтобы я сдох. Ты не знаешь, что такое быть генеральским сыном. Ладно, оставь. Саша, а как понять иронию? Ирония? Ирония — это когда ты сидишь на измене, как бы твой отец не узнал, что солдат ты был никакой. В конце тебя за измену сажают. Он думает, что ты продал 50 ремоним, 5 тысяч патронов Хамасу. Все из-за того, что у тебя есть друг, Метумтам Кавказе Мураль, который не знает, что такое ирония. Это и есть ирония. Видишь, Саша, за это я тебя люблю. Объяснять умеешь. Как у тебя с той было, а? Почему не расскажешь, как она была? Симпатичная? Я не папа твой, не генерал. Чё молчишь? Ты знаешь, что он со мной с тех пор не разговаривал? Всё будет хорошо, Саша. Угу. Тогда ты тоже так говорил, и смотри, чё получилось. Келли из Рахи, вот чё. יאללה בנות, קדימה, אחת, שתיים החוצה, בזוגות! אתה רוצה מה אני משאיר פה? תודה. מה קורה איתו? לא מרגיש טוב המפקד, אני חושב ששלום הדביק אותי. הוא לא הדביק אותך, אין לו כלום. אז אתה תוציא אותי מפה! בורי, חוואטת! טוב, הבנתי, עכשיו תפתח חלס. אתה לא יכול להגיד לי מה לעשות עכשיו, אני אזרח. תפתח עכשיו שאני קורא לתגבורת. אנחנו אסירים מסוכנים, לא אמרו לך? בוא'נה, תוציא אותי מפה!
לא אוכל דגיל, לא שיוציא אותי מפה. אני עכשיו משחרר אותך, ואתה תשתוק פה שלך, כן? Идем. Ты что делаешь? Что я делаю? Да ты что хочешь, а? Ты что хочешь? Ты хочешь келей захи? А? Пошли в келей захи. Смотри за ним. Сима, давай энергию, готов? ציוץ אחד אתה מצייץ, עשה שיפוצץ אותך. או מה שישאר ממך, אני אגמור אחרי זה, כן? רוצה שיזיינו אתכם על זה. אנחנו לא בן אדם אחת, מה אתה לא מבין? אתה חייב לשכנע אותו, אם לא יזיינו גם אותך. שמע, לא כל מה שעושה זה גם אני, בסדר? כל הזמן מציק לי על זה. חוץ מזה, אמא שלו יוצאת מחר מהשיבה. אז מה הסיפור? תן לנו קצת חמשוש. רוצה לסדר לו חמשוש, סדרי לו חמשוש, אם את כל כך דואגת. סבבה. עכשיו אני המפקד החדש שלכם. כן, המפקד! הבנת? עכשיו אני המפקד. שאשא. שלי, ты мне нужен. Ты что делаешь? Что я делаю? Я твою задницу спасаю, вот что я делаю. Нас убил, ты не понимаешь? Ты хочешь подать еще один ИРУ? Да? Вот я тебе привел машаки, так еще дыру. אתם לא נורמליים, אתם יודעים את זה? למה אתם? מה, את רואה אותי עושה משהו? אתם מסתבכים עכשיו, אתם לא קולטים בכלל. למה אתם? אני מצטערת, אוקיי? אני חשבתי שזה יהיה לטובתכם להיות בכלא אזרחי. חשבת? אבל אותנו לא שאלת מה אנחנו רוצים. אולי אנחנו לא חושבים שזה לטובתנו? אוקיי, אוקיי, הבנתי. אני יכולה להגיש עוד ערעור על ההחלטה לשחרר אתכם מצה"ל. תנו לי צ'אנס. אולי נלך על ועדת חריגים. את לא יכולה לסדר לנו ועדת חריגים. את שחררת אותנו מצה"ל. אנחנו כבר לא חיילים, כבר שכחת? וואי, וואי, איך שיזיינו אתכם. Саша, ты идёшь или не идёшь? Саша, ты идёшь или не идёшь? Мне нужна твоя помощь. Я скажу, ты заложник, как они. Ты ничего не делал, всё только Глори. Ты идёшь или не идёшь? Держи. Глори! Ты оставил им в цифр, Глори!
סשה, תן לי את המפתחות לפני שאתם מסתבכים עוד יותר. בלוכין, תן לה את המפתחות. אם אני אתן לך עכשיו את המפתחות, מה תעשי בשבילנו? אני אשתדל לעשות כל מה שאני יכולה כדי לעזור. תן לי את המפתחות, סשה. באמת, יהיה לי סיכוי למשפט חוזר? אני אשתדל. כן או לא? שלום. Лори, ну ты придурок. Я знал, что ты придешь. Я знал, что ты придешь, сукин сын такой, а? А? Пришел к кавказскому папе? Да, только не забывай, что я заложник твой, окей? Окей. Идем. Идем, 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 моя. Эль мифакеда келе. Сгана люф шашуа шалом. Кана лохамим. Клори Кембель. Висаша Блохин. גדוד 12, גולני. תשגבריל תוקה גלורי. אישי תוקה גלורי. יש לנו בני ערובה. אנחנו לא נשחרר אותם עד שתיבטל העברה שלנו לכלא אזרחי. במשפט חוזר. ואם במשפט החוזר אנחנו יוצאים, כך גברת נבריצי, נבינוני. זכאים. זכאים. אם במשפט החוזר אנחנו יוצאים זכאים. נו. אנחנו מבקשים ההבטחה שיחזיר אותנו לגדוד 12 לגולני. אתה צ'ו, נראה לך. אתה נבריש, תבואי קפקס כיפה בסטבוי. פשי. תתפשט, אמרתי. תוריד חולצה. עכשיו מכנסיים. לא מכנסיים. לא מכנסיים. תוריד מכנסיים. עכשיו אנחנו נותנים לך משימה חשובה מאוד. לך תמסור את זה למפקד הכלא. בבדיוק. מה אתה מסתכל? תעדי, בלד. Слушай, как думаешь, что после того, как письмо твое прочитают? Михтав Шилану, Саша, Шилану. Скоро сюда придут Хайли Мимнышек. Что ты им скажешь? Заукатав, Лёни? Ты думаешь, они знают, кто это Глори, кто Саша? Аля в Нира, аля в Лё? Так а что делать-то будем? Что делать будем? Насэ лашап. Ата гулянчи. Лохэ. Насэ лашап. Лашап? Катан алейну. Иди сюда. Набирай это. Только набирай полбутылки. А то в руке рванет. Рванет? Ну? Для чего это? Ты не понимаешь, для чего это? Это бактап. Оружие наших дедов. Они, по
הראש שלי מה שבשמאל. זהו. זהו. משלים. בשטח הפלוגות. מדקים, נא לרכז כלואים בשטח הפלוגות. Давай отвечай. Ты? Давай отвечай, я тебе скажу, что говорить. Отвечай уже. Давай. Отвечай. Алло! Алло! Отключились. Алло. Алло. Мизе. Спрашивает Мизе. Тагид, чем шельха? Кан Глори Кэмпл. Чем шельха, амарти. Ма коре шам, Глори? Анахну, ешь лену... Скажи ему, что мы хотим мишпат хозер. Анахну вакшим мишпат хозера, мефакет. Мизе анахну? Лухамим Саша Блохин в Глори Кэмпл, гдут штеми с регуланим. Мы вакшим ли мишпат хозер? מפקד. תגיד לו שיש גם בנים של אהובה, תגיד גם את המשקת. בסדר. אפשר לסדר משהו. אתה נותן לנו משפט חוזר? כן. אם תצאו משם עכשיו, אני אסדר לכם משפט חוזר. סגלסן. как это סגלסן? סגלסן דאט למשפט חוזר. так просто סגלסן? сказал, мы сейчас выходим, он מסדר нам משפט חוזר. скажи ему, чтобы нас не переводили в כלא אזרחי. וגם שלא העבירו אותנו לאזרחי, מפקד. אם תצאו משם עכשיו, אני לא מעביר אתכם לאזרחי. גלית, בסדר. בסדר? הלו, תקשיב טוב. כאן גלורי קמביל וסאשה בלוחין. אנחנו דורשים לדבר, כתו נדנים סמי גלבני. ты чё делаешь? он же согласился. что я делаю? סאשה, он свою задницу спасает. мы отсюда выходим. он швыряет нас на едет. כלא אזרחי, никто об этом ничего не узнает. кто самый главный над ним? בן ארויה. אנחנו דורשים לדבר עם גנרל שלך בן ארויה. עד שהוא לא כאן, לדבר איתנו פנים מול פנים. אנחנו לא מחזירים בנים של אהובה. תקשיב לי טוב, קמבל. אם אתה חושב... הוא נס נאיובובי. כדאי, סאשה, כדאי. מה אתה עושה? Отойди от меня! Отойди от меня! Теперь ты на русском заговорил, сука? Теперь я тебе язык не пачкаю? Гафар Ухан, они зурек по, вы кульхем капут. Бой! Бой, квар, умри, бля! Что фрика я? Штыки пешила. Дай что пешили, жаляй фрик! Пешила, хаманки. כן. תקשיב לי טוב. רגע, שנייה, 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 המפקד. אתה חושב שבגלל פישר כמוך... הלו? אילנית. כן, המפקד. מה קורה שם? הם שפכו נפט על גלפרין והוא מפוצץ במכות, המפקד. זה לא אחראי, הוא חייב לראות רופא. כמה אנשים אתם שם? נו, שמעת אותה? אנחנו חיות, המפקד. מכרנו נשק לחמאס. תביא לי פה גנרל שלך עכשיו. זה הזריז, אה? היי, מה אוכל, אבא לי? אני רעב! יד לך מי זה בן הרועי, אתה לא מבין מה אתה מביא על עצמך. היי, מה אוכל? סאשה! גלורי, גלורי, צ'ו סתם בו? פרידורק. צ'ו דיאליש? צ'ו דיאלו, ידו, все голодные. ты лучше подумай, что ты ему скажешь. Сначала я потребую, чтобы он привел сюда двух русских девочек, а потом пускай приходит с нами поговорить. Глория, серьезно? Он скоро тут будет. Ты же ведь у нас знаток в таких делах, не так, Сашенька? Почему не расскажешь, как она была, а? Саша? Ты что, не понимаешь, это не шутки? Бен Арой же фактически тут. Ты хоть знаешь, что это Бен Арой? Кто это Бен Арой? Аба шалё я лохэм гадоль бэ мэвэ хат. Кэн, вымышлёй файта лохэмэд гдуля.
לא לגעת, שייך לסמל גלפרין. נו כזה ציני. שואדה. מפתיס גלפרין. Это Гальперина? Это Гальперина. Это же это. Спят усталые игрушки. Мадаки спят. Одеяло, танки, пушки ждут ребят. На-на-на-на-на. В сказке можно покататься на луне. На-на-на-на-на. И по радуге промчаться на коне. Ла-ла-ла-ла-ла. Со слоненком подружиться и поймать пирожок птицы. Глазки закрывай. Вай, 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 вай. Опа! מפקד, יעקבי פה, הוא מתארגן לנוהל חייל חטוף. אתה הנוהל היחיד שמתאים פה. כן. מאורגנים? כן, שתי דקות. ברור לך שמדובר בחיילי צהל, אה? כן, הם שפכו נפט על מזרון ופצו מדק. הם יכולים להדליק פה את כל האגף. לא פיניתם את המתקן? עדיין לא, אבל לא נראה לי שהם ישרפו פה משהו. מה שנראה לך ומה שלא נראה לך לא ממש רלוונטי כרגע שעשוע. צריך להיכנס כמה שיותר מהר, בני. ברגע שהפיאסקו הזה יגיע לתקשורת. תירגע, נזק. יש לך את הפרופיל שלהם? בלשכה. תגמור להתארגן. כן, המפקד. גלורי! גלורי! מה? אני צריכה להשתין. תעשי פה. אני לא יכולה לעשות פה, כולם פה בנים. אם תעשה טוב, בורח לי. אני לא יכולה לעשות פה. תעשי פה, זה מה יש? קח אותי לשירותי סגל, מה הסיפור שלך? תמות מזה? שירותי סגל שלך עכשיו, אזור מלחמה. נו מה? שלא יהיו לך רעיונות, אה? שלי לא יהיו, שלך לא יהיו. בסוט מעצמך, אני הייתה המפקד של הכלא. סכן בלוכן עם כל מה שאתה מסבך אותו, בטח גם שכנעת אותו למכור את הנשק לחמאס, נכון או לא? בואי! בואי! בואי כבר! סשה בלוכין, גלורי קמבל, מדבר האלוף בן ארויה. אני יודע שאתם שומעים אותי כרגע. אני יודע שאתם רוצים משפט חוזר. אני מבין שאתם רוצים לחזור להיות חיילים, שתדעו, אני מכבד את זה. זה את מה שאתם עושים כרגע. קוראים לזה חטיפת חיילים. לזה אין לי שום כבוד. אתם חיריקים. אתם יודעים בדיוק מה זה נוהל חטיפת חייל. וצהל לא נושא ונותן עם חוטפים. צאו עכשיו החוצה, תגידו סליחה יפה, ואני אעשה כל מה שאני יכול כדי שצהל ישכח מהסיפור המביש הזה. אני נותן לכם 30 דקות להתארגן ולצאת. 30 секунд, Глори, давай сейчас остановимся. Какие у нас шансы против них, реально? В настоящей войне нет шансов. В этом бою секуй то. Да ты хоть знаешь, что такое Нуэль Хатифат Хаяль? Саша, они в нас не будут стрелять. Ты-то откуда знаешь? Потому что они не будут стрелять с Хайлей Цааль. У тебя есть огонь?
Все, шалел, не буду ни в кого это швырять. Да не в них, кидай на секунду раньше, так они не сумеют зайти. У тебя есть огонь или нет? Где? Адли. И вдох, чем Леонид его. Жим. אמרת שאין נועל מתאים אחר, לא? תירגע, דיר בלק, מדובר בך לצהל. מכרו נשק לחמאס. רעל, תירגע. זה שאין תקדים למה שקורה פה לא אומר שאני צריך בן אדם עם כדור. ברור? האם אני ברור? ברור. אני רוצה עבודה נקייה. אל תייצר לי פה יותר ועדות חקירה עם מה שכבר יהיו. יש לכם פחות מדקה לצאת. Как только они подходят, а там отлик везурек. Бару? Бару? Лежи, брата. יכול להיות שלא הסברתי את עצמי טוב. אם אתם לא יוצאים תוך 30 שניות, אנחנו נכנסים פנימה. יובל! 30 שניות. Я пошёл проверить второе окно. Эрэ, תשימו סמיכות על הראש כולם, מהר, איפה זאת שלך? שימו על הראש, שלום. שים סמיכה על הראש, מהר, שים סמיכה. אלכס, פסד בדיאל על הגובו, ביסטרה. שים סמיכה על הראש. תעשו מה שאני אומר לכם! הם זורקים רימוני עשן! הבנתם? סמיכות על הראש! חדלש, מה קורה לכם? הם זורקים מולוטוב על החיילים שלי. כולם למצוא. למצוא נשקים, יעקב. לורי, לורי, אתה נורמלי? לורי! לורי, на меня смотри! תיכה, אידיוט, בלד, בן זונה, נו, почему с тобой всегда такая херня, а? Лори, глаза открытыми держи. Голову подними. Ой, Глори, что ж ты надел-то, а? Матер гуд, и боним через зону. Какого я тебя вообще слушаю, а? Как еще не научился не слушать ту хуйню, которую ты несешь? Почему, скажи мне, а? Почему? Теперь генерал будет с нами серьезно говорить, Саша. Ага. Теперь генерал будет с нами вести масаумотан. Конечно. Сейчас он позвонит, спросит, не проголодались ли мы. Ты что хочешь? А? Я пельмени. Хотя не, хочу оливье. Ты что, мне не веришь, что он позвонит? А? Все, выхожу, ты идешь со мной? Что делаешь? Выхожу, хватит. Саша, если ты выходишь сейчас, это еще 4 года в келье из Рахиза Мерет. Ну я не делал Мерет, ты делал Мерет! Думаешь, это им интересно? Дайте встать.
סשה. אני יוצא מהנחה שנפגעתם ונכנס עם עזרה רפואית. גלורי קמבל וסשה בלחן דורשים משפט חוזר! יש לנו בנים של ארומה! לא נשחרר אותם עד שתיתנו משפט חוזר! לא נשחרר אותם עד שתיתנו משפט חוזר! תשיג לי כל מה שיש. רוצה לדבר עם המפקדים שלהם בגדוד. אני רוצה לדעת אם הם פגשו את הקבנית של הכלא. אני רוצה לדבר עם ההורים שלהם. עם ההורים של גלורי תהיה לך קצת בעיה, הוא יתום. אבל לסשה יש אבא ברוסיה. אז תשיגו אותו. מה עם האוטובוסים הגיעו? בדרך. תתעורר, שעשוע. תתעורר. דבר נפיש מישהו פסמו. נשנים מבוטל. אחד, לא שופטים אותנו על המרד. שתיים, עושים לנו משפט חוזר ונותנים לנו עורך דין אמיתי, לא צ'יקמוק. שלוש. אם נהיה זכאים, אנחנו דורשים לחזור לגדוד שלנו, גדוד 12. ארבע, הבטחה של אלוף בן ארויה שיחתום על דרישות שלנו. רק שנשמע ברדיו שהוא חתם, נשחרר את כל השבועים שלנו וניכנע. בכבוד רב, גלורי קמבל וסשה בלוחין, לוחמים גדוד 12. לוחמים גדוד 12. גולני החרות האלה. תן לי חצי שעה, ושניהם כאן אצלך. Йофи, теперь они нас спокойно завалят. Мы вошли в историю, Саша. Какую историю? Глори, надо сдаваться. По радио же рассказали, вся страна наш Сипур знает. Все газеты нас захотят, Лира Эн. Да? Ты расскажешь свой Сипур газетам? Расскажешь, где ты свой нынче потерял? Типа, если я расскажу, это поможет. Что там? תעשה משהו! אני לא שומע, יש פה הרבה רע. תעשה משהו! תפסיק אותה! זה מסוכן! מספיק. Алло. Ми же? Это Саша. Саша Блухин. Кан Алуф Бен Ароя. Ты знаешь, что абашка подарок ли кан? Рак сня. מה היא עושה כאן? מה אתה כזה לחוץ? לורי, מה выходим? Ты пока пулю в голову не заработаешь, не выйдешь отсюда. Чё, не так? Не так? Можешь выходить, выходи. Я выхожу. Ты знаешь, в чем твоя проблема? С тобой по жизни беспредел. Поэтому у тебя все через жопу. Нахрена ты в солдат бактабы кидал? Зачем? Да, зачем? Для тебя. Для меня? Я тебя просил бактабы кидать в солдат? Кто не хотел идти в келье из архи, а? Я? Сначала ты воешь как баба,
А потом, когда я твою задницу спасаю, ты убегаешь, как баба. Знаешь, в чем твоя проблема? Нет у тебя бейцин. Если бы они у тебя были, мы сюда вообще бы не попали. Седер. Видю, каха. Кенки, они ошемши до факта хацими на шикия? סמל בלוחין, אתה חייב לנו לפחות את האמת. איפה איבדת הנשק שלך, סמל בלוחין? אתה לא מבין שזה כבר לא יוזר גם אם הייתי מספר? איפה איבדת, תגיד. איפה כל הרימונים שדפקת מנשקייה, סמל קמבל? איפה איבדת הנשק שלך? שתוק כבר. תגיד כבר, תגיד. אצל זונה, בסדר? איבדתי אצל זונה. יופי. ואיך היא הייתה? בן זונה. בגלל זה אתם בכלא? בן זונה מטומטם. אני הבנתי נכון? הוא איבד את הנשק אצל זונה? תשתיקי פה שלך. בגללי אנחנו כאן, בגללי? תגיד לי לדפוקים, אתם קיבלתם 4 שנים בכלא בגלל שהוא לא אמר שהוא היה אצל זונה? תשתיקי פה שלך. לא רוצה לשתוק פה שלי, לא בזה יש לי לשתוק פה שלי. ואין כזה בכלל דבר, תשתיקי פה שלך, זה לא עברית. יש עוד תשתיקי או תסתמי את הפה... אתה מבין על מה אני מדבר? סשה. סשה. שלום צבי אבישר. משפט חוזר? הבוהם. הבוהם? אשתו מרד? מרד נמנה? Мой отец по дороге сюда. Беседер. Беседер. Давай, братан. Прощай. כמה מולוטובים יש לו שם? איפה אבא שלי? כמה מולוטובים עוד יש לו שם? תענה לו. אלוף בן ארוי אמר אבא שלי בדרך לפה. אתה רוצה לענות יפה על שאלות? או שאתה רוצה שהחבר שלך ימות על המצפון שלך? שקרת. אני דווקא דיברתי עם גנרל בלוחין. הוא אמר שאתה לא צריך את העזרה שלו. שאתה יכול להסתדר לבד. אתה שקרת לי. יעקובי, אנחנו יוצאים. הוא מלכד את הפתחים? הוא מלכד את הפתחים?
מה אתה רוצה? עוד פעם לתת לי סטירה? שבי, בבקשה. תכתבי. וואלה יופי, הייתי הפקידה של גלורי קמבל. תכתבי. אל אלוף המכובד בן הרואה. לא צריך המכובד, זה לא רוסיה פה. אל אלוף בן הרואה. אדוני. מה? ככה תפתח את המכתב, אדוני. אדוני. אני גלורי, סלאבה. הייתי מגיסט. בגדוד 12 בגולני. בכל הפלוגה לא היה מגיסט יותר ממני. יותר טוב ממני. יותר טוב ממני. אמא שלי יהודיה, ואבא לא. עליתי לארץ לבד, חייל בודד, בשביל להתגייס לצה"ל. בשבתות, כשכולם היו יוצאים הביתה, אז מי שהיה צריך להישאר תורן שבת, היה משלם לי כסף כדי שאני אשמור במקומו. וזה היה מאוד משעמם. רק לשמור כל השבת. אז עשיתי מטווחים בשביל לשבר את החיילות. וכשנגמרה לי התחמושת, עשיתי השלמת ציוד. מצאתי מפתח לנשקייה. מה זה מצאתי? גנבת. תכתבי מצאתי. ואז לקחתי RPG ויריתי. ובשבוע שאחרי זה לקחתי רימונים ופיצצתי. פוצצתי. ופוצצתי. אדוני האלוף, אין בצה"ל לוחם יותר מיומן ממני. כשסשה בלוחין איבד את הנשק שלו, אני לא אגיד לך איפה. שהוא יגיד לך אם הוא רוצה. אז לקחתי אותו לנשיקיה ואמרתי לו, תבחר. אדוני האלוף, סשה בלוחין לא התכוון לגנוב נשק. זה אני שכנעתי אותו. אנחנו לא יכולנו לדעת שהנשק שהוא איבד יגיע לידיים של חמאס ויעשו איתו פיגוע. ואנחנו מאוד מצטערים על זה. כבוד רב גלורי קמבל. קוניקון. זאת אני, אילנית! המשך איתה! אל, אל, אל! המשך איתה! המשך איתה!
שום דבר. יש פה עוד מדד, יש מדד בפנים. יש עוד מדד בפנים. כולם נשכם! כולם נשכם! תחת הדלת! תחת הדלת! אתה רואה את זה? לך תביא את הגנרל שלך בן הרועה. לך! אתה לא רוצה לתת לי ללכת הביתה? כן, ב... חשבתי שאתה לא עושה משא ומתן. אמרו לי שאתה רוצה לדבר איתי. גלורי. אל תקרא לי גלורי. אתה לא תעשה את זה. למה לא? כי אני יודע שאתה לא תעשה את זה. אני לא יודע. אז אתה יודע. אני פותח את הדלת עכשיו ונכנס פנימה. צא. צא. סוובודני. מה עכשיו? מה אתה רוצה? סשה בלוכין לא עשה מרד. הוא היה שבוי שלי. בסדר, הבנתי. יהיה משפט, במשפט יחליטו. בוא נצא. אלוף בן הרוע. אני צריך את המילה שלך. שסשה בלוכין לא עשה מרד. כי אני נתתי מילה לחבר שלי סשה. שהוא היה שבוי שלי. וסשה סומך עליי. מצטער. זה לא בידיים שלי. אלוף בן הרוע. אני צריך את המילה שלך, מילה של לוחם. אני רציתי להיות לוחם מספר אחד. רציתי שיזכרו אותי. עכשיו יזכרו אותך, תאמין לי. על מה? על מרד בכלא צבאי? כמו שאני רואה את זה, עדיף שיזכרו אותך על מרד בכלא צבאי. מאשר על מכירת נשק לחמאס. כמו שאתה רואה את זה. זה הבעיה. שזה תמיד כמו שאתם רואים את זה. Thank you.
спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю-бай, обязательно по дому в этот час. Тихо-тихо ходит дрема возле нас. За окошком все темнее, утро ночи мудренее, глазки закрывай, баю-бай. Должны все люди ночью спать. Баю-баю, завтра будет день опять. За день мы устали очень, скажем всем спокойной ночи, глазки закрывай.